Everyone here, I'm live in the synagogue in the city of Beit Shemesh in Israel with Talmid of Rabbi Yitzchak Yosef, the current chief, Sephardi chief rabbi of Israel. He wants to give a bracha and a short word for the whole of Am Yisrael across the world. It's in Ivrit, but many of you, I'm sure, will understand over here. Here is the great chacham. Shalom uvracha. Etmol haya ilula shel Baba Sali, ve'etmol dibarnu po al ha'tfilot shel Baba Sali ve'ha'brachot shelo. Ve'higi elav Yehudi שהוא היה רחוק מהמצוות, ואמר לו שהוא רוצה לברך אותו, שאין לו זרע של קיימה. הרב אמר לו, בגלל שאתה, עד שהגעת לפה, היית במקום של הרבה פריצות, אני לא יכול לברך אותך. אז תגיע בעוד 3 חודשים. הגיע אחרי 3 חודשים, בירך אותו, וברוך השם זכה לזרע של קיימה, וברוך השם שמר שבת, שמר טהרה, כשרות. אז אמר להם שהברכות נמצאות איתנו. אדם שלצערנו עושה את העבירות, הוא מרחיק את עצמו מהברכות. זה המסר שאנחנו צריכים לדעת. אז אין לנו בבא סאלי, אבל יש לנו את התורה ואת המצוות. התורה והמצוות הן הברכות של כולנו, והקדוש ברוך הוא נותן לנו ברכות. רק אדם שעושה עבירות, מרחיק ממנו את הברכה, וזה אנחנו צריכים לדעת. המצוות והתורה הן הברכות של עם ישראל, וזה מה שכתוב בתורה. רבי יצחק, לא, תגיד להם את זה בעברית, באנגלית.